וואי. בסדר? וואי. איזה כיף אומר. זה צריך לדעות להתחמם. נשמח. יופי נבנב! הוא אומר, תיקח את מה שנותנים לך. תיקח את המתנה. יופי, הלך אחורה, שחק! אחורה! טוב, יאללה, שחק, שחק, שחק שלנו. כדור אפריקה. ישראל עכשיו התקפה אפריקה עם חיתוך של לוטו. טוב, אדריאן! רץ עד הסוף! אדריאן! אוי, איזה טאקל! היה טראי? היה טראי. לא, פאבי לא עם צהוב, פאבי. רענן, על מה דיברנו באוטו? בטח שיפה, אמי. לא סתם להתחנף. אני רואה כמו איזה זמר ג'אז. מה התוצאה? אומי, עבדתי זה סבבה. שמה. עכשיו 49-5. 47-7. 47-7. איך 47? נכון. הם לא יודעים גם את התוצאה. וואו, זה לא ראיתי. ראיתם את זה? הלו! עוד בוא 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 בוא! לא פעמים! קופלט! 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 שולמן! וטראי? טראי לישראל! אני טראי לישראל. ישראל. גם אזי. רענן, יש חדש מזיו לנצמן. בפייסבוק. אוי, איזה מסירה יפה. עכשיו, רפה עכשיו. וואו, רפה. שחרר. נייס, בילאי. יותם שולמן. יותם שולמן, הקרוי בפני רבים, העצום. העצומן. העצומן. בן, בן, בן! לחץ! טוב שעוד! לוינסון. לוינסון, או יס. איזה יופי של תפיסה! אפריקה!
שלך יפה. או יס, אפריקן. חשבתי שרן יגיד, תעשה את השינוי, תהיה באיזה... יופי! יופי!